שלום לכם. סוף פרשת חוקת מספרת על משה רבנו שצווה ללך ולהילחם עם אוג מלך הבשן. משה רבנו פחד. מדוע משה רבנו פחד? כיוון שהייתה לאותו האיש זכות של אברהם אבינו. כך אומר לנו רשי. היה משה ירא להילחם עד שהקדוש ברוך הוא היה צריך להרגיע אותו, ויאמר השם אל משה אל תירא אותו כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו. למה? שמה תעמוד לו זכותו של אברהם, שנאמר ויבוא הפליט. אותו פליט הוא אוג. מה אותו הפליט עשה? הוא הלך אל אברהם אבינו ובישר לו שלוט נשבע, ולכן אברהם אבינו הלך והציל את לוט מאותו השבי. אומר הפסוק שמשה רבנו ירא שמה תעמוד לו הזכות של אברהם אבינו של אותו המעשה. ובאמת, שאנחנו הולכים ללמוד את אותו המעשה, שם רשי מספר לנו איזשהו דבר נפלא, שאותו אוג כוונתו הייתה בכלל לרעה. מה אוג רצה? אומר רשי שאוג הייתה לו כוונה שאברהם אבינו ילך למלחמה להציל את לוט, ובאותה מלחמה הוא חס ושלום ימות, ואז אוג ילך וישא את שרה ממנו אשתו של אברהם אבינו. אז כל כוונתו הייתה להשיג כאן ולקחת את שרה ממנו לאישה. דבר מפליא. אם כן, מדוע משה רבנו ירא מאותו האיש שכל כוונתו במה שהוא עשה הייתה לרעה? אלא כאן אומר החזקוני כלל, שאף על פי שהכוונה של אותו האיש הייתה רעה, אבל כיוון שהתוצאות של מה שהוא עשה היו טובות, שאברהם אבינו באמת הלך לאותה מלחמה והציל את לוט, ולא קרה לאברהם אבינו מאומה, אותו הדבר מגיע לו שכר, ויש לו את אותו הזכות, ולכן משה רבנו היה ירא מאותו הזכות. וכאן יש לנו להבין, אנחנו חושבים שבכל מעשה, צריך להיות שכר רק אם הייתה לי כוונה טובה ואם התוצאות היו טובות. אבל חז"ל אומרים לא כך. חז"ל אומרים שאדם שעשה דבר מסוים, אפילו בלא כוונה ואפילו בלא ידיעה, ויצא מאותו הדבר דברים טובים, תוצאות טובות, מגיע לו ברכה על אותו הדבר. רבי אלעזר בן עזריה אומר, כי תקצור קצירך בשדך ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו. לגר, ליתום ואלמנה יהיה למען יברכך השם אלוקיך. יש כאן ברכה אפילו שלא הייתה לו כוונה. היה לו תבועה, ואותה תבועה נפלה עומר בשדה. אסור לו לבוא ולקחת אותו העומר לעצמו, הוא צריך להשאיר את זה לגר, ליתום ואלמנה. אף על פי שלא הייתה לו כוונה באותו רגע שנפל לו למען אותם האנשים, אבל כיוון שבסופו של דבר הם נהנו מאותו העומר, כתוב בפסוק למען יברכך השם אלוקיך, אומר רשי שם, קבע כתוב ברכה למי שבא לידו מצווה ולא ידיעה. אמור מעטה, זה הגמרא, זה המדרש של רבי אלעזר בן עזריה, אמור מעטה, הייתה סלע צרורה לו בכנפיו, היה לו מטבע בכיס, ונפלה ממנו ומצאה אני ומתפרנס בה, הרי הכתוב קובע לו ברכה. הנה אנחנו רואים שאף על פי שאדם לא כיוון שמעשיו יהיו טובים, אף על פי כן, אם יצא מזה דבר טוב, הוא מקבל לו ברכה, קובע לו הכתוב ברכה. יש לדעת שאותו הדבר הוא רק באמת אם אדם ראוי נהנה מאותו הדבר, כיוון שהגמרא בסוף פרק ראשון בבבא קמא מספרת לנו על ירמיה, שהיו רודפים אותו אנשים רעים, והוא רצה שהם לא יקבלו שום זכות בשום צד ואופן. ושם הוא מתפלל, יהיו מוכשלים לפניך בכל עת, בעת הפכה עשה בהם. אומר ירמיה, אפילו בשעה שעושים צדקה, אך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים. מסביר רבי חנן וסרמן, שאף על פי שהם עושים מעשה צדקה, כיוון שהמטרה שלהם היא מטרה שלילית, אבל אמרנו שאם אדם נהנה מאותה הצדקה, יש להם שכר על אותו הדבר, יש להם ברכה מאותו הדבר. אומר ירמיה, אך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים, ואז גם את אותו הברכה לא יהיה להם. מי יקבל את אותו הצדקה, את אותם הדברים? זה אדם שלא ראויים לקבל, ואז אין להם לא מצד המעשה ולא מצד התוצאה.
באמת יש להבין גם שגם מעשה שאדם רצה לעשות ולא יצא בידו, אומרת הגמרא שמחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אמר רב אסי, אפילו חשב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כי לא עשה. דהיינו, אם אני חושב לעשות מעשה ורוצה לעשות מעשה, וגם זה לא יצא לפועל, יש לי את זה, ברכה על אותו הדבר, נחשב כאילו עשיתי את אותו הדבר. ולכן, כאן משה רבנו היה ירא מאותו האיש, מאותו אוג, מלך הבשן. מדוע? אף על פי שכוונתו הייתה לרעה, אבל בסופו של דבר יצא מאותם הדברים, דבר טוב שאברהם אבינו הציל את לוט. וכאן אנחנו צריכים להבין, שאף על פי שאנחנו לפעמים מתייאשים מדברים שאנחנו עושים ולא יצאו לפועל, לפעמים אנחנו לא מתכוונים לכל מיני דברים, הקדוש ברוך הוא יש לו חשבונות אחרים מהחשבונות של בני אדם, מהחשבונות שלנו, ואל לנו להתייאש ואל ליפול ברוחנו. כמה מצוות הקדוש ברוך הוא מזכה אותנו, כמה ברכות הקדוש ברוך הוא נותן לנו מדברים שאנחנו אפילו לא יודעים עליהם, לא, אין לנו מושג שעשינו אותם. בסופו של דבר יבוא היום שנעלה למעלה ונראה אוצרות מלאים כל טוב שהקדוש ברוך הוא מזכה אותנו בהם. ועל זה אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם מצוות, תורה ומצוות. יש לדעת שלאו דווקא כשאני עושה את המצווה, שאז ודאי שכשאני עושה את המצווה בכוונה ראויה, זה הדבר הגבוה מהכל, כי הרי מצוות צריכות כוונה, אבל אפילו דברים שלא חיוונתי, ואפילו דברים שרציתי לעשות ולא יצאו לפועל, בסופו של דבר, ברכה בכל אופן, יש לנו מאותם הדברים, אשרי העם, שככה לו. שבת שלום. שלום. שמי הרב שי תחן, ואני מקווה שנהניתם והחכמתם מהשיעור. אם יש לכם שאלה והלכה, פנו אלינו לבית ההוראה במספר 347-666-3467. זה מספר בניו יורק, ולכן תוכלו לשאול במספר של וואטסאפ, והרבנים של בית ההוראה ואני בכללם ננסה לענות לכם בהקדם. שבת שלום.